הוועדה לזכויות הילד קיימה היום דיון שעסק בדרכים למניעת שכחת ילדים ברכבים. תופעה מטרידה ומסוכנת שלמרבה הצער חוזרת על עצמה מדי קיץ. בדיון הוצגו על ידי ארגון בטרם לבטיחות ילדים נתונים מדאיגים על היקף התופעה, וחברי הכנסת הצביעו על חשיבות העלאת המודעות לנושא והתקנת טכנולוגיה לסיוע במניעת מקרים מסוג זה. אודליה דן כחילה הייתה שם. אחרי שבקיץ האחרון היינו עדים לשרשרת אירועים טרגית שקיפחה חיים של למעלה מ10 ילדים ותינוקות, ואחרי שני אירועים שאחד מהם מסתיים במוות רק לפני כשבועיים, התכנסה היום שוב הוועדה לזכויות הילד במטרה למנוע את האסון הבא, ובייחוד לפני החודשים החמים של הקיץ. לחברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס יש הצעה בנושא הפיקוח של מערכת החינוך על ילדים שלא התייצבו בבוקר למסגרות. כן, כשאנחנו שולחים את הילדים שלנו למוסד חינוכי, אנחנו מצפים שמי שיהיה שם, הוא יהיה המבוגר האחראי. בחוק הפיקוח על מעונות היום, יש שם תנאים לרישיון. תאמינו לי, כשתהיה סנקציה כלכלית, אתם תראו את המערכת יודעת טוב מאוד ליישם את זה. כולנו הופכים להיות די מנותקים, הקשר נהיה מנותק, סוג של וואטסאפים, סוג של פייסבוקים, וגם מה שהיה מובן מאליו בעבר, של להתקשר להורה ולדבר איתו ולמה לא הגיע, היום זה כביכול צריך להביא אנשים למקום הזה, זה גם עניין של חינוך. אבל נדמה היה היום שבדיון הזה כבר היינו. מה קרה מאז הקיץ שעבר? כנראה שלא מספיק, בייחוד לאור העובדה ששוב לפני שבועיים הושאר הפעוט יצחק לוי מבית חגי ברכב ונשכח שם למוות. חברי כנסת, ארגונים, משרדי ממשלה, כל מי שיושב בו בחדר הזה או מי שלא יושב בחדר הזה, אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו. אנחנו לא עשינו עד היום מספיק. אני שונא את הסיסמה כולנו אשמים, אבל במקרה הזה לכל אחד מאיתנו יש חלק, היינו יכולים לעשות יותר. על פי נתוני ארגון בטרם, בין השנים 2008 ל-2013 נשכחו או ננעלו 236 ילדים ופעוטות ברכב. 13 מהמקרים הסתיימו במוות, 40 מהמקרים הסתיימו בפציעה. עוד עולה מהנתונים כי מרבית האירועים מתרחשים דווקא בחודשים החמים והקטלניים, יולי-אוגוסט. 200 מהילדים הושארו ברכב, 26 מהם הושארו ברכבי הסעות ו10 בתחבורה ציבורית. הקיץ עוד לא התחיל וכבר שקלנו ילד ראשון השנה. אי אפשר לתת למגפה הזאת להמשיך. אז מה עוד ניתן לעשות כדי למגר את התופעה? מאז שרשרת הטרגדיות פותחו אין ספור מנגנונים, מערכות וגאדג'טים. אבל לתשומת הלב תפסו היום החבר'ה הצעירים האלה, קבוצת תלמידים ממודיעין, שבמסגרת שיעורי היזמות ועם הרבה מודעות ומוטיבציה, פיתחו את הפטנט הבא. מה שיש לנו פה זה תינוק ונהג. ברגע ששתיהם יושבים אז המערכת לא מצפצפת. ברגע שהנהג קם, אז המערכת מצפצפת, עד שהוא לא מרים את התינוק, הצפצוף לא מפסיק. בעקבות כל המקרים שקרו בעיקר בקיצים בשנים האחרונות, שנשכחו ילדים ברכבים, החלטנו במסגרת פרויקט יזמות בבית הספר, לנסות ולמגר את אותם מקרים, באמצעות טכנולוגיה, מערכת אזעקה לרכב. זה יכול לקרות לכל אחד, היו מי שאמרו גם היום. אבל יש לזכור כי חלק מהמקרים נגרמו לא בעקבות שכחת ילדים, אלא השארה מכוונת שלהם ברכב, מה שנקרא רק לכמה דקות. בסרט הזה כבר היינו, וייתכן שמעתה, על פי ההצעה החדשה, רשלנות הורית או חוסר ערנות של מערכת החינוך תעלה לכולם בסנקציות. וכעת לכמה נושאים נוספים שעלו היום על שולחנה של הכנסת.